ברקוביץ', <תפר> סופרת, משוררת, לילדים, לנוער, למבוגרים. Uh, עד היום הוצאתי לאור 17 ספרים, ומעניין הוא שאני גיליתי את עצמי רק בגיל 35 כסופרת. עד גיל 35, אם מישהו היה אומר לי שאני אהיה סופרת, שיהיו לי 17 ספרים, שאני אכתוב שירים או סיפורים, ושיתפרסמו, יתורגמו, יצליחו, לא הייתי מאמינה. שאני אכתוב משלים, שילמדו אותם בבתי ספר, גם לא הייתי מאמינה. אני אהבתי מאוד לקרוא, קראתי המון ספרים, כתבתי מילדותי, אבל עשיתי שגיאה, שהרבה אנשים עושים את השגיאה הזאת. לא הראיתי לאף אחד את מה שאני כותבת. הכל היה שמור במגירות, והראיתי את זה רק למי שהייתי בטוחה, שהוא ימחא כפיים, שהוא יגיד לי, יוצא מהכלל. וזאת הטעות הגדולה. בגיל 35, לשמחתי ארבע, פגשתי פעם ראשונה בחיי סופר אישי, אישית, פגשתי את הבן אדם ששמו אוריאל אופק. אוריאל אופק, עורך דבר לילדים, הוא אומר לי, שמעתי שכת... שאת כותבת שירים, ואני נבהלתי, אמרתי, ממי שמעת? פחדתי שהוא... כמובן, אנחנו מפחדים מביקורת, אם הוא ימצא שגיאות, אם הוא ימצא טעויות. והוא הציע לי לבדוק ולראות את השירים שלי. נתתי לו את השירים, ואז הוא חוזר אליי ואומר לי, את משוררת, את יוצאת מהכלל. אז כתבתי רק שירים, היום יש לי כבר גם רומן שבין 400 עמודים למבוגרים. והוא התלהב, נתן יד, והביא אותי להוצאה לאור ראשונה, שהוציאה ספר ראשון שלי, שהייתי בטוחה שכל עם ישראל, הילדים, יעמדו שורות שורות מול החנויות, וירצו את הספר של ריקה ברקוביץ', וזה לא קרה. מתוך אלף ספרים שהודפסו, נמכרו מעט מאוד, ומצלצלים אליי, אומרים לי, גבירת ברקוביץ', הספרים שלך לא נמכרו, ומציעים לי לקנות אותם. כמובן שקניתי, והייתי מאוד עצובה. ואמרתי, בחיים אני לא כותבת יותר, זה גם קורה להרבה מאוד אנשים. וכעסתי על אוריאל אופק. אמרתי לו, אתה אמרת משוררת, נהדרת, אז איך זה קורה דבר כזה? ואז הוא שם ידיים על הראש. ואמר לי, שכחתי להגיד לך משהו מאוד מאוד חשוב. לכתוב את יודעת, רק בשביל להצליח, את צריכה לכתוב דבר יחיד ומיוחד שלא כתב עוד אף אחד. תחשבי על זה. והספר השני והשלישי והשבעה עשר ספרים, ש... שישה עשר ספרים שהוצאתי אחרי הספר הראשון, כולם הצליחו, מי פחות, מי יותר, אבל אני ממש ממש מאושרת ושמחה בחלקי. אני כותבת... כל דבר שמרגש שמפ... אותי, שגורם לי ל... שאני מרגישה, כמו שהוא אמר, לכתוב על דבר יחיד ומיוחד, דבר שאני חושבת על מה לא כתבו. אז למשל, בנושא של תחושות, של רגשות, אני יכולה לתת דוגמה של כעס שלי מאוד גדול על חברה, שבגיל 36 או 7 אחרי לידה שלישית, אומרת לי, מה, זה, מה קרה לך? איזה שמנה, איזה צורה, והיא עושה את זה ברחוב, ליד המון אנשים. את פרה, את נראית נורא. ואז חזרתי הביתה, ופעם ראשונה בחיי כתבתי משל, שלחתי לה את זה. מה שקרה בעקבות המשל הזה, שאני אשמח לקרוא אותו, שהיא שינתה את ההתנהגות שלה, היא למדה לקח. והיא אמרה לי דבר מאוד מאוד חשוב, בעקבות המשל הזה ששלחתי, ואז הבנתי איזה כוח יש למשל. זה היה... אני כתבתי, ביום אחד בהיר זה קרה. איילה פגשה, איילה פגשה את חברתה הפרה, פרה את פיה בתימהון ואמרה, כמה את שמנה, מה קרה לך פרה? הנא היא כה בימי עגלותך, אבוי לך פרה, היכן גזרתך? אותה גזרה דקיקה כזרת, והייתה לך כזו, אני זוכרת. נו, בטח את כל היום אוכלת. זוללת ולא מתעמלת, רובצת לך כאן בשדה, אז מה הפלא שיש לך היום מימדים כאלה? השיבה הפרה לאיילה ואמרה, אכן ידידתי, שמנתי נורא, אך מכל משמניי את לא מתארת, עד כמה אני ריקה, הפרה מאושרת. איך מאושרת? מאושרת ממה? שאלה איילה ברוב תדהמה, והרי את יודעת שברוב שומנה, כל פרה שמנה תשחט. נו אז מה? ענתה הפרה והוסיפה בגאייה. ומה איתך, אילה יפיפייה? מדוע מעינייך נשקף תמיד פחד, ומפני ציידים את בורחת? אין רק בגלל יופייך הנדיר, ראשים כמו שלך, טולים על הקיר. השפילה אילה את ראשה ואמרה, אכן למדתי ממך פרה, כי עיקר הצורה וצורת העיקר, ובכל צורה, זה להיות מאושר. נולדת סופרת? כן. אני נולדתי להיות סופרת. מגיל צעיר מאוד, מהגן. אני יודעת שמאוד התפעלו מהיכולת שלי בסיפורי סיפורים, בהמצאות. הדמיון שלי פרח לכל הכיוונים בכיתה. לא למדתי, ריחפתי. הייתי בעולמות אחרים, ישבתי בכיתה ולא הייתי שם. היום אני יודעת שיכולתי ל... זאת אומרת, עשיתי טעות, כי את כל מה שלא למדתי בגיל צעיר הייתי צריכה ללמוד בגיל מבוגר יותר. וזה לא פשוט. אבל היה בי את זה, היה בי את היכולת הזאת, את הכישרון, להתבטא. אבל אני חושבת בכלל שהכתיבה זה השער להצלחה של כולם בחיים. יכולת ההתבטאות בסתיו ובעל פה זה הדבר הכי חשוב, ולא משנה מה המקצוע שלך, מה אתה עושה, באיזה אומנות אתה אה, עוסק. יכולת הדיבור, יכולת הביטוי, היא מאוד מאוד חשובה. והכתיבה מפתחת את היכולת הזאת. מתוך הספר השני, שעזר לי אה, אוריאל אופק לחשוב על הרעיון המקורי שלו, יצא לאור אה, סבא ספר, ספר שדני קרמן אייר אותו, ואני מבקשת לקרוא לכם קטע ממנו. פעם אחת בליל קיץ חם, כשאבא שלי באמצע קריאת סיפור נרדם, וזה קרה תמיד בקטע הכי מותח, אבא פיהק פיהוג גדול, התמתח, מלמל עוד משפט או שניים, ועצם עיניים. עוד רגע המפלצת עומדת לטרוף את הגיבור, ואבא שלי <מתחיל, מתחיל לנחור. הרמתי את הספר שנשמט מידה, וחשבתי, אילו אני הייתי הסופרת, מה היה קורה עכשיו? התבוננתי בציור אחד ועוד ציור, ולפתע שמעתי איך אני לעצמי מספרת סיפור. מאותו לילה, בכל פעם שלא היה מי שיספר, התחלתי בעצמי סיפורים לחבר. סיפרתי לעצמי המון סיפורים ומעשיות, על נסיכים, על נסיכות יפהפיות, על קוסמים, על מכשפים ופיות, על כל מה שיכול ולא יכול להיות. אחרי שסיפרתי לעצמי המון סיפורים, התחלתי לספר את סיפוריי לאחרים. בהתחלה סיפרתי לבובה הילה. היא הקשיבה, לא הגיבה, לא אמרה אף מילה. אחר כך סיפרתי לשון הכלבלב. הוא האזין לסיפוריי בעניין רב ואפילו קשקש בזנב. סיפרתי גם לקיקי החתול של השכן ממול, וכשביקשתי קהל שומעים גדול, סיפרתי לכל התרנגולות בלול. וכאן, קולות הקרקורים ומשק הכנפיים נשמעו לי ממש כמו מחיאות כפיים.